קופינן, אני מצטער. איזה מזל יש לך, קופיקו. כזה כיף קוקוסים פה, בננות לגבות. אבל קופיננדה, יש לנו עכשיו כמה ימים של כיף חיים. מחר נעשה תחרות פיצות, יהיה גדול, וגם יהיה לך מה לספר לחבר'ה כשתחזרי לחונדוזה. קופיקו, על מה אתה מדבר? אני לא חוזרת הביתה. מה? אבל למה? מה למה? מה למה? למה? כי סיפרתי לכולם שאני אשאר פה לפחות שנה. לפי מה שכתבת במכתבים, הייתי בטוחה שהמשפחה שלך תקבל אותי בשמחה, קופיקו. כן, אבל... חבל שלא שאלת אותי לפני שהגעת לכאן. קופיקו, תגיד, אין איזה שכן או מישהו שאתה מכיר שהסכים לקבל אותי? מה עם המשוגעת הזאת מלמטה, היא לא תסכים? תחשוב על זה רגע, תחשוב שנייה. מי? שושנה? כן, נדמה לי שקוראים לו שושנה. מה נראה לך? היא בחיים לא תסכים לקבל אותך, ותאמיני לי שאת ממש לא רוצה לגור איתה. למה לא, קופיקו? כי היא שונאת בננות. אוקיי. היא שונאת קופים. נו. ובאופן כללי, היא פשוט שונאת את כל מה שטוב בעולם הזה. קופיקו, אתה יודע שאני אוהבת אתגרים. אז תטפסי על האברסט, למה תתרחקי משושנה, אני אומר לך, זה לא טוב. קופיקו, זה יהיה כזה כיף אם נהיה שכנים. יהיה מגניב, ממש מגניב. אלא אם כן, קופיקו, אתה לא רוצה אותי בתור שכינה, וזה בסדר, פשוט תגיד לי. בסדר, רק פשוט תגיד לי. אין לי בעיה. בטח שאני רוצה קופיננדה, אבל שושנה בחיים לא תסכים להכניס הביתה קופה. כן, ואם הקופה מגיעה עם בונוס? מה את כבר מתכננת? תוכנית שתגרום לשושנה לא רק לרצות לארח אותי, אלא ממש להשתוקק לזה. מה קרה, אמא? זה מה שקרה. קופיקו מצאת, קופיננדה! למה להם יש שני קופים ולנו אין אפילו אחד? זה לא פייר. אל תדאג, עוד רגע אמא שלך מסדרת שאפילו אחד לא יהיה להם. מה? אבל, לא אבל, חבל שהקשבתי לך כל פעם שרציתי להזמין פקחי תברואה בשביל להעיף את הקוף הזה.